שלום לכולם וברוכים הבאים למדריך של איך ללמוד זן רולובר. זן רולובר זה תרגיל פשוט שהמון אנשים אוהבים לעשות, הוא מאוד כיף, הוא מאוד יפה וגם ככה מתחילים להתקדם עם היכולת. התרגיל הזה, אני לא בטוח, אבל נראה לי שהוא הופיע פעם בטריילר של Team Fortress 2 של Meet the Spy. ספיי הוא זה שהנשק הראשי שלו זה בעצם סכין פרפר. אוקיי, אז נתחיל. התרגיל הפעם הוא נקרא זן רולובר. רולובר זה בעצם שהסכין עושה סיבוב על היד. בואו נדגים לכם. נגיד שהמצלמה תפוקס. אוקיי. תרגיל פשוט, נראה קצת קשה בהתחלה, אבל אפשר לבצע אותו בקלות וביופי. אוקיי, נתחיל. אתם מחזיקים את הסכין במצב כזה שהאצבע בעצם נותנת קונטרה מלמטה והאגודל מחזיק אותה למעלה. חשוב להתחיל את התרגיל שהבייט הנדל, כמו שאתם רואים, ציירתי על החיוך, בעצם מופנית אלינו. אוקיי, אתם רואים סכין כאן? ככה שבהמשך התרגיל אתם תראו שהסכין פוגעת לכם בגב היד, אבל זה לא חייב. אתם יכולים בהמשך, אם תשתפרו, גם לעשות את זה בלי שזה יפגע בגב היד. אוקיי. עכשיו מה שעושים בעצם זה נותנים ככה, ותוך כדי מעלים קצת למעלה, אתם רואים? אם אתם תעשו ישר, זה פשוט יפגע לכם כאן ולא יסתובב על האצבע ויפול. אוקיי? קשה להראות את זה לאט, אבל ננסה. אוקיי, מה שאתם עושים זה ככה, ובעצם זה מסתובב לכם על האגודל. אתם תופסים, אוקיי? ובמהירות עם המומנטום סוגרים. אוקיי, ומה שיוצא זה ככה. אוקיי, תרגיל מאוד קל, תרגיל יפה. תודה שצפיתם.